אמא, מה את עושה פה? מה אני עושה פה? סבתא באה לבקר את הילדים שלה, באה לבקר את הנכדה שלה. אמא, פעם אחרונה שהיית פה זה היה לפני 7 שנים שלא היינו בבית. את פלשת פנימה עם חבר שלה, חגגתם פה, חייתם על חשבוננו, ובתור תודה הזכרת הבית ברן בי-אם-בי לתארים צרפתיים. מה את זוממת עכשיו? שקט, יא מאכזב, שקט. אמא חוזרת אלינו מהמתים וככה אתה מדבר? אני בסך הכל הבאתי מתנה לנכדה הקטנה שלי, מה קרה? גבי, גבי, בזהירות רק, זה כבד. טאדאדאדאם! שקדי, זה הזמן להתחדש, לא כל יום את בת 6? אמא, ילדה בת 12. אני מאוד מתנצלת על העיכוב. אני הייתי במעצר בית על סחר ברכוש נטוש. רכוש גנוב, אמא. הרכוש היה גנוב. מה, הבן אדם משאיר את הריהוט שלו בגינה, אני צריכה לדעת שהוא צריך אותו. שקדי, תפתחי, בוא נראה מה סבתא הביאה. תפתחי, תפתחי. וואו, מפה. הלו, זה לא סתם מפה, זאת מפת חינמים. תביאי, תביאי. סימנתי לך פה את כל ההטבות החינמיות שיש לך בכל רחבי הארץ. הנה, דוגמה. אם תגיעי, למשל, סתם דוגמה, לצמיגי נרי ובניו ביום הולדת שלך, תקבלי ניפוח בחינם. אמא, לשקד אין אוטו. אז מה? גם לגבי אין אוטו והיא קיבלה ניפוח בחינם. איזה אמא, זה עושה את זה. הנה, תראו, עד היום אני מנופחת. טוב, אמא, היה כיף לראות אותך. בואי, אני אלווה אותך לדלת. רגע, רגע, רגע. אתה יודע שב-40 שנה האחרונות אני בין עבודות? ואני לא נותנת לעירייה את הכתובת שלי. מה אני צריכה שישלחו לי כל מיני שטויות? מים, חשמל, ארנונה? בקיצור, יקלו לי את הבית, ואני עוברת לגור אצלכם. בטח, אמא. מה זה שאלה? מי קאסה? יו קאסה. גבי, איזה קאסה? זה בית שלי, זה לא בית שלך. אתה אף פעם לא אהבת לחלוק. אף פעם, גם לא בילדותך. שקדי, הלזניה מוכנה. מה זה, השתגעת? מי מכין לזניה במכונת כביסה? לזניה רק במייבש. אני אכין לך. לא, זה בסדר, אני אוותר. פשוט קבעתי עם אורי באדונציה. ביי. יאללה, בקשר לנושא השינה. אני במה חשבתי על זה, מה אתה מעדיף, ראש זנב או כפיות? אני ישנה מצוין, זה לא באמת משנה לי. או, אני באמת עייפה. אמא שוב מתה. זה שנץ, גבי. תקשיבי, מותק, אני רוצה להזדקות על החתיכה הזאת. אבל נגעת בזה. בסדר, אז אני אשלם לך 2 שקל על החתיכה הזאת, אבל כל השאר לא טעים. פרט מנציני, מצטערת, אבל אצלנו זה לא עובד ככה. נגסת, שילמת. גבי, שכחתי את הארנק שלי. יש לך אולי 20 שקל להלוות לאימא? יש לי רק 50. בסדר, אז תהיה חייבת לי 70. איזה אימא לארג'ית. תחזרי לי עודף, טוב, מותק? אימא. נסעתי לך עבודה שתצילו אותך מהבטלה ותצילו אותי ממך. אוי, יאלי, באמת, אתה יודע שאני אלרגית לעבודות. מה עכשיו עבודה? תקשיבי, תעבדי כמורה למתמטיקה במשפחת דנינו מנאש. זה נובורישים שישלמו לך כפודות. מה כפודות? ברמה של הרימות? עזבי הרימות, ברמה של סטפות. גבי, תביא לי מחשבון, סרגל ודונלד ספינוקים. אני פשוט לא למדת על בטן ריקה. וואי, כל הדיבור על העבודה, מה זה עייף אותי? היא מתה? לא, עוד פעם, שנץ. Thank you.